שניסו להעיר אותנו לבוקר חדש. אנו בלב רצון ודבקים במטרה, הצלחנו במשימה, והם נשארו בעולם עם איכות משונים. כן, זה היה הבוקר השני לטימי המליה. ואת מטרתנו השגנו. אין לך מה לדאוג, אני זוהר, וגם כל השאר עושים מורל, מרדים את ההנהגה. אין לך מה לדאוג, אני כאן, בלעדיי אין שבט. אין לך מה לדאוג, הכל בסדר. אנחנו גדרנו כזה לכל כל שנייה בשבט, לצבא הולכים או לשנת שירות, זאת השכבה שלנו שעוזבת. כל החניכים כאן עם השכב"ג מרימים ביחד את הידיים. שכבת עידן עומדת כאן על הבמה, מרים את הפסטי לשמיים. 3 שנים עברו, אני מאוהב, בתוכי הלב פועם בקצב, עצב בכלל לא נחשב, עכשיו אתם רואים ההפך, הפך חוסני האחרון מתמכר לכל שנייה בשבט, לצבא הולכים או לשנת שירות, זאת השכבה שלנו שעוזבת. אהבתי גוברת, רוצה להתבגר במדינה שמתגברת על כל הקשיים, בכל המובנים, דואגת לילדים שלה וגם למייסדים, קולטת עלייה, לומדים מניסיון, אז נזכור מה שהיה ונעשה את זה נכון, ניקח אחריות, המדינה הזאת שלנו לא נגיע לכלום אם לא נזכור מאיפה באנו, דור חדש